בלי קליקים. בסדר? ביטי רץ, כן? ביטי תצחוק. אדם. רגע, אתה רוצה עוד כיסא לקסטי? אוקיי, תודה. שקט! הלאה, חבר'ה, מה קורה? חבר'ה, יש לי עכשיו יום הולדת, היום יום הולדת! ריקון של אינסטלטור מוגזם, גבירתי. אינסטלטור מוגזם, גבירתי. המיקרופון של אסי עזר, במאקו. ציפור בולבול. מזקה של מי זה? חדר כושר! ילדים אלה שוטים? עדן! אתה מנהלי בית ספר עם המגפון אין לו רגע, שאין לו טק. חבר'ה, יום הולדת, שבוע הבא אני מתאמן! פרידה. אהרוני ובשל, זה לוקח את הקציצה. אלה שמסריחים מהפה, אני אוהב אותם. טיפוסים חוזרים מאוד. חבר'ה, אני מוציא עונה, אפשר להוציא עונה? כן. אפשר להוציא עונה? כן. תפגר בקהל! עונה אמיתית. חוזרים מהודו. אחי, הייתי בבנק והמנהל לא נותן לי אשראי. לא יודע למה כי אתה אידיוט! צחוק, רק צחוק עכשיו, 1, 2, 3 ו... רק כפיים.